Daniel, אתה
ינתדו אל העם כל מלאכי מרכבה ופעל ושרד שואלים בי מתחננים לאל בעד צער צבא ענתנה פדיון וחופר אהבה ענה יעולה עוקד ונעקד והמזבח אל תגנוב דמרכבה ששונו עוזרון ופן ישרף ולום תדיס ומיורד דל פונסארו אל גיו רוגרון פורדן Precio Jeremias promet Yeron Don yo no falte del mundo Nesaluna clara Atani elata
אליי.